כשהשחר פורץ, אנו מזכרים שכל מסע של אלוף מתחיל בצעד אחד. קפיצת אמונה. אני יונתן פלד, והיום אנו מביאים לכם את סיפורו של יעקב שמואל, שידיו לא רק נלחמו ביריבים בזירה, אלא כעת מעצבות את עתיד האגרוף בישראל. מסעו, מלוחם ממושמע למאמן מסור, מתאר את המהות הספורטיבית האמיתית. יעקב, תספר לי על עצמך. יעקב שמואל, מאמן אגרוף, כבר כמעט 25 שנה. המכון קיים פה כמעט 15 שנה. מגיעים לכאן מתאגרפים, ספורטאים, גם לא מתאגרפים. מגיעים למקום הזה, מגיעים אליי, ואני נותן להם את הדרכה לצעוד הטוב ביותר, בכדי שיצליחו וינסו ויצליחו ליישם את הבחירה שלהם, את הרצון שלהם במה שהם רוצים לעשות. גדלתי בשכונות הכי קשות באור יהודה, של שנות ה-80. אני מדבר איתך על ילדים שבאמת היינו יורדים למטה, לא היה לנו מה לעשות, אז היינו משחקים כל מיני שטויות, הולכים מכות בדשא, הולכים מכות פה. הילדות היא לא הייתה ילדות כמו של היום, שהחבר'ה שיש להם היום את הכל שיש, היה לנו ממש מעט, ועם זה הלכנו קדימה, ואני חושב שזה אולי, זה מה שכן גרם לי להצליח. החלק הזה שהבנתי שאם אני לא אצליח באגרוף, אז הדרך שלי לא תהיה טובה. זה פתח לי את הדרך, וזה גם מה שהמאמן שלי אמר לי, אתה תצליח באגרוף, אתה תצליח בכל מקום, וברוך השם הוא צדק. יעקב, תספר לי על פימה, המאמן שלך. אני הגעתי לאגרוף סתם בתור, אתה יודע, כמו כל ילד שמגיע לחוג. ופגשתי את פימה, הוא הראה לי קצת את הבסיס של האגרוף, הוא היה מאמן מאוד קשוח, בן אדם מאוד קשוח. ודרך אגב, הוא רצה לסלק אותי מהמועדון כי השתמשתי בכפפות לא כשרצנו, אמר לי לא לגעת, כן נגע לי, אמר לי ילד, אם אתה תיגע עוד פעם בכפפות, אני שולח אותך הביתה. אז אני כן נגעתי בכפפות, והוא פשוט אמר לי, ילד, לך הביתה, אין לך מה לחפש פה, תלך מפה, אתה עושה לי בלגן. אז שכנעתי שתי חברים שהיו איתי, שישכנעו אותו, שיחזיק אותי ויחזיר אותי, והוא דיברו איתו ויחזיר אותי. נתן לי להתאמן, ואחרי כמה חודשים הוא גילה שאני ילד כישרוני, ילד אמיץ, עם יכולות. הוא גם ויתר לי על התשלום של החוג. אמר לי, ילד, אתה ילד טוב, לא צריך משלם. במילים האלה שהיו לו, אתה לא צריך משלם יותר, תבוא, תתאמן. הוא לקח אותי לכל מקום, הוא פשוט היה אב רוחני. הוא היה בן אדם קודם כל, אני לא רואה מאמנים כאלה ברמה הזאת, שנותנים לך כל כך הרבה נתינה, וכל כך הרבה ידע וכל כך הרבה אהבה, שאני חושב שבזכותו, ואך ורק בזכותו, למרות כל מה שצברתי, ניסיון בחו"ל ותחרות בחו"ל, ועשיתי והתחרתי, אם הוא לא היה, כלום לא היה קורה. מה הרגע שבו הבנת שאין דרך חזרה, ואתה חייב לרדוף אחרי החלום שלך? האמת, אחרי כל כך הרבה שנים שאתה רואה שאתה מצליח ואתה כזה טוב וכבר אתה מוכר בעולם, אז אתה מבין שאתה לא יכול, אין לך לאן לסגת, אתה חייב, נשאר לך להגיע לטופ העולמי, לטופ העולמי זה להיות אלוף עולם. וזה מה ששאפתי להגיע אליו. טוב, ההישג הגדול שלי זה, אנחנו מדברים המון שנים קדימה, אנחנו מדברים משנת 88, אנחנו כבר 2024. הייתי ילד בן 20, חייל. יעקב שמואל, בן 20, מאור יהודה. מבחינת מנטליות, אתה צריך להיות סופר מנטלי חזק. כי להיות במקום ששוב אין לך עם מי לתקשר, עם מי להיות, אתה יודע, אתה בא ממדינה שהיא שלך, מדינת ישראל, אתה בא עם החבר'ה שלך, עם החברים,
אני מדבר על מקום שאיך שהשתחררתי מהצבא, ישר נסעתי לחו"ל, וזהו, אין דרך חזרה. אתה נמצא שם ואתה עושה הכל בשביל להצליח. לא רואה שום דבר. פשוט קדימה. יעקב שמואל, אנחנו איתך, מחזיקים לך אצבעות כמובן. הקרב הראשון שלי נגד ירמו אסקלינן, שהוא המקום שלישי באירופה. ניצחתי אותו בנוקאוט בסיבוב הראשון, הוא היה הרבה יותר פייבוריט ממני באולימפיאדה, כולם חשבו שהוא ינצח, וזה לא מה שקרה. ירמו אסקלינן קיבל נוקאוט בסיבוב הראשון. והנה נוקאוט של יעקב שמואל, השופט סופר ומפסיק את הקרב. יעקב שמואל זכה בניצחון. נוקאוט, דבר שקשה לראות במשקל כל כך קל, 57 קילוגרם. הנה בהילוך חוזר הנוקאוט. לא היה דקות, דקה ורבע מהסיבוב הראשון הוא קיבל נוקאוט. הרדמתי אותו, הוא הלך לישון. והנה יעקב שמואל מוכרז למנצח בסיבוב השני, והוא עולה לשמינית הגמר. כשהשופט מנסה להרים אותו והוא לא מצליח לעמוד על הרגליים, אתה מבין איזה סנסציה עשית, שהרימה אותך לשמיים. שאתה מבין שמפה אתה רק הולך קדימה ואין לך אחורה. יום בהחלט מוצלח לספורטאים הישראלים בסאול, עדיין לא מדליות, אבל לפחות כמה הישגים נעים. קרב אחרי זה היה לי נגד ירמו פיטמן מניו זילנד, שהוא היה מקום שלישי באליפות עולם. פונקונו, ישראל 대표, יעקב שמואל, שמואל. והקרב יוצא לדרך, סיבוב ראשון, 3 דקות של איגוף ו3 סיבובים של צה"ל. יעקב שמואל מישראל, בגופייה האדומה, תוקף את פיטמן, בדרך לניצחון, עוד 2 שניות, שנייה אחת, והקרב מסתיים. שאותו ניצחתי ב3 סיבובים בהחלטת שופטים פה אחד. שני המתאגרפים מניפים כפפות. Ladies and gentlemen, we will now announce the winner of Ring A. The winner is on point 5-0. In the red corner, Yaakov Shmuel, Israel. עם ישראל, יש לך מתאגרף ברבע הגמר, יעקב שמואל, 5-0 בנקודות על פיטמן. קודם כל היה עליי לחץ תקשורתי מטורף. אני לא ידעתי מה זה עיתונות, לא ידעתי מה זה עיתונאים, לא ידעתי מה זה כלום. מי אני בכלל? באתי מאור יהודה, אחי, מה כל העיתונאים, רדיו, שידור ישיר, גלי צה"ל, רשת ב' וכולם היו עליי. הלחץ התקשורתי הזה גמר עליי, ברמה המורלית, כי זה הפעיל עליי לחץ מאוד קשה, על ילד שהוא בן 20, באו אליי ואמרו לי, אתה הולך להביא מדליה ראשונה לישראל, אף אחד לא עשה את זה, אבל היה לחץ מאוד גדול, היו מתקשרים אליי בלילה מכל מיני תחנות רדיו ומנסים לראיין אותי, ואני הבנתי שאם אני כן מנצח, אז אני הולך לעשות סנסציה. יעקב שמואל ערך בשנתיים האחרונות 20 קרבות תחנה. ג'ובאני פריזי, 100 קרבות תחנה. המתאגרף שלנו במכנסיים הלבנים. המתאגרף הזה מאיטליה זכה בכמה טורנירים חשובים, ביניהם טורניר איסטנבול בשנה שעברה, טורניר ונציה. יעקב שמואל, חייל בן 20 מאור יהודה. החזיקו לו אצבעות. למרות כל כנגד הסיכויים, ולמרות הכל, אני נתתי פייט. יעקב ינסה עכשיו לתקוף כדי להכריע את הקרב. זה השלב שבו צריך להיזהר במיוחד. לפריזי יש חבטה לנוקאוט וצריך להישמע ממנו. אני גם מרגיש שאנחנו יכולים להרגיש אם אנחנו מנצחים או מפסידים. שמואל מוריד את הראש ויש לו עכשיו 10 שניות לסיום הקרב. בסיבוב השלישי, ג'ובאני פריזי רק הסתובב וחיפש לגמור את הקרב, שלא לקבל מכה, כי הוא הוביל עליי בנקודות. ומסתיים הקרב. הקרב הזה יוכרע בנקודות. לצערי הרב לא הצלחתי לפגוע, לא הצלחתי ליישם את הטכניקה שרציתי לעשות אותה, וליישם את הטקטיקת קרב, כי הוא היה מתאגרף מאוד מנוסה, ואני הבנתי שאני מפסיד את הקרב בנקודות. שלב רבע הגמר, עכשיו השופט קורא לשניים להכרזת המנצח. והמנצח הוא ג'ובאני פריזי, השופטים נותנים לו ניצחון חד משמעי על יעקב שמואל. לא הייתי רחוק מלנצח אותו. לצערי זה לא קרה. אני הבנתי וידעתי את המקום שאני נמצא בו. עברו כל כך הרבה שנים, ואנחנו למדנו להכיל את זה. זה הפסד מאוד קשה ומאוד כואב, שאתה צריך ללמוד להכיל את זה, זה לא פשוט. כי אתה יודע שאתה היית אמור להביא מדליה אולימפית ראשונה מאז קום המדינה. וזה פשוט על קו אחד, חודו של קרב אחד.
צריך להבין, ואני ידעתי את זה שבאיזשהו שלב, גם כשאני אפרוש, אני אהפוך להיות מאמן. וזה לא משנה אם אתה פורש מזקנה או שאתה פורש מפציעה, באיזשהו שלב אתה עובר לעבור לאימון. אני אגיד לך שאני נמצא בעשייה תמידית, לטפח, בין אם זה ספורטאים בכירים, בינוניים, לטפח ילדים ונוער לדרך הטובה, לדרך של הספורט, לדרך של עשייה טובה, לדרך של הישגיות. אם אפשר לייצג את המדינה בכבוד ולייצג את המדינה בכבוד. להוציא בני נוער מכל מיני מקומות שהם בסיכון מבחינתם. ולהביא את כולם להישגים הכי טובים שיש. זה החלום שלי, על זה אני עובד, וזה האתגר הכי גדול שיש לי. כשאנו מסכמים את סיפורו של יעקב שמואל, אנו נשארים עם נרטיב עמוק של עמידות, שאיפה והכוח המשנה של הספורט. דרך עיניו ראינו את השיאים והשפלים בחיים מתאגרף ואת הרוח הבלתי מתפשרת שנדרשת כדי לקום כל בוקר עם המטרה לטפח אלופים. המעבר של יעקב מאלוף מתאגרף לאור לדור הבא של אלופי האולימפיאדה הוא עדות להשפעה נמשכת שיכול אדם אחד להותיר על עתיד הספורט. בואו ניקח את המורשת הזו קדימה ונלמד איך להתמודד עם האתגרים וההישגים שבאים עם שאיפה לגדולה.